רוצה לעשות סקירה קצרה על השוק. אני אכניס פה עוד כמה נתונים נוספים בדרך. אז בואו נתחיל. דבר ראשון שאני פותח איתו את היום זה TradingView, אוקיי? זאת התוכנה בעצם שבה אנחנו מנתחים את כל המדדים, את כל המטבעות. כמו שאתם יכולים לראות פה, יש לנו פה מדדים, מניות, תעודות סל, קריפטו, מטח, חוזים עתידיים ואג"ח. יש פה הרבה מוצרים שווים, אוקיי? מאוד ממליץ לכל מי שסוחר או מתעניין בשוק להכיר את האתר הזה, אוקיי? זאת בעצם הפלטפורמת מסחר שלנו לעבודה מאחורי הקלעים. יש אפשרות כמובן גם לסחור דרך הפלטפורמה הזאת עם קישור לחשבון המסחר. ניגע בזה בהמשך. אז בואו נתחיל. פה אני בעצם יכול לראות את כל רשימת המטבעות שאני אישית עובד איתם. אני ממש יכול לקטלג אותם לסוגי מטבעות. אם יש לי פה את הביטקוין, איתריום ועוד איזה אלט מעניין שאני שם עליו עין. יש לי פה את הדומיננטיות, שבעצם הדומיננטיות הזאת אומרת לי מה הנפח של המטבע מתוך השוק. זאת אומרת, ביטקוין היום תופס נפח של 56.83% מתוך סך שוק הקריפטו, אוקיי? איתריום כרגע עומד על 15%, הדולר על 5.72, ויש לנו בערך עוד איזה 20% מטבעות שהם עבודים, מה שנקרא. יש לי פה את המדד בין האיתריום לביטקוין, שגם עליו אני יכול לעבור ולהסביר עליו בהמשך. אז יש לי פה רשימה של אלטים למיניהם, אוקיי? תמיד אני יכול לדעת מי עלה, מי ירד, מה קורה. כל מטבע פה מנותח לרמות הכי טובות שאני יכול לתת, ושם אותם למעקב, אוקיי? יש לי אפשרות גם לשים התראות בנקודות רלוונטיות. באמת פלטפורמה מצוינת. פה נכנסתי פה את מטבעות הווב 3, מטבעות AI, כל מיני ממקוינס, בסדר, כמו שאתם מכירים את פפה, שיבה, דודג'קוין, כל מיני כאלה ואחרים. צריך לעשות פה קצת סדר חדש ברשימה בהמשך. אז בואו נתחיל דווקא עם הביטקוין. מקווה שכולם רואים ושומעים ואפשר להבין. אז נתחיל קודם כל מגרף יומי. אני אמחק לנו פה את הכל כדי שנוכל לעבוד מסודר. אוקיי, אז קצת לפני שאני מתחיל אני אספר לכם מה אנחנו רואים פה בעצם. יש לנו פה את הגרף של הנרות, אוקיי? זאת בסך הכל הצורה החזותית של מה שקורה מאחורי הקלעים, של הביקוש והיצע של המטבע. ככל שיש יותר ביקוש, המטבע עולה, ככל שיש יותר היצע, אנחנו יורדים. יש לי פה את מתנד, אינדיקטור שנקרא RSI, אוקיי? RSI הזה נותן לי בעצם אינדיקציה, אני לא עובד רק איתו, יש לי עוד אינדיקטורים למיניהם שאני עובד. האינדיקטור הזה נותן לי סממן להבין מתי שאנחנו מתחת לאזורי ה-30, הסקאלה של המטבע הזה, הסקאלה של RSI נעה בין 100 ל-30, 100 ל-0, חייב להפסיק להתבלבל, מ-100 ל-0, אוקיי? כשבאזורי ה-30 אנחנו יודעים שהגענו למחירות יתר, זאת אומרת שהמחיר מספיק נמוך כדי שהמחיר יקבל תגובה בחזרה, וכשאנחנו מגיעים מעל רף ה-70 אנחנו יכולים לראות גם את הקיפול הזה פה בקצה, ואנחנו בעצם מתחילים לתקן. צריך לשלב עם זה הרבה אינדיקציות נוספות. אז בואו נתחיל. אז דבר ראשון שאני עושה רגע, אני רוצה לתחום לי את הריינג' של המסחר. אוקיי, אנחנו בגרף יומי. אני מתחיל מהאזורים האלו, אוקיי, מהטופ לתחתית הראשונה שנוצרה. זאת בעצם הבלימה הראשונה. ברגע שעלינו, אני רוצה לבדוק איפה נבלמנו, ומפה אנחנו מתחילים לשחק. עכשיו, אם אנחנו יורדים לאזורים האלו, אנחנו רואים פה בעצם שהמחיר עוד לא מצליח להיכנס לריינג' מסחר היומי, אוקיי? כניסה לכאן מעל אזורי ה-62, 63, התבוססות באזורים האלו באמת תהיה טובה לשוק. כרגע אנחנו רואים פה כבר
כבר כמה ימים האחרונים שהמחיר לא מצליח להיכנס, אוקיי? מה זה אומר לנו? לאן פנינו? אז אנחנו צריכים לרדת בטווחים הקטנים כדי להבין בעצם מה קורה בכל טווח זמן. אז אחרי שקיבלנו את הגל הזה, את הבלימה החזקה עם הווליום הגבוה הזה, אוקיי? פה למטה אנחנו בעצם יכולים לראות את הווליומים. אנחנו רואים שבכל האזור הזה אין פה הרבה ווליום, זאת אומרת עדיין מצליחים לשמור על הריינג' מסחר ללא שינויים. כשמגיע לי ווליום כזה חריג, אני חייב לבדוק מה קורה מאחורה, אוקיי? אז אנחנו נתחיל לרדת בטווחים. טווח 720 זה 12 שעות. אנחנו יכולים לסמן לנו פה אזור ראשון, זה נקרא order block, אוקיי? זה אזור שבו יש פקודות שעוד לא מולאו. למה? כי בשלב הזה בעצם היה פה הרבה ווליום בקצה וכניסה של קונים, אוקיי? אנחנו עוד לא יודעים להגיד אם יש פה פומו בנקודה הזאת, ואנחנו בעצם סך הכל רוצים לחזור לאסוף עוד פקודות נוספות של המוסדיים על מנת לעלות, אוקיי? אז האזור הזה הוא אזור חשוד, אוקיי? זה אזור שאני אקרא לו כרגע אזור ביקוש. ונסמן אותו גם בירוק. ביקוש בצבע ירוק. אוקיי, יש לנו פה את אזור ההיצע. כמו שראינו אותו פה בעצם נכנסים לכל האזור הזה ולא מצליחים למלא אותו. זה האזור היצע שלי. אזור היצע. מכאן אנחנו נרד עוד טווחים. בואו נרד לגרף 6 שעות. אני כל הזמן רוצה לחפש נקודות שבהן אני יכול לפעול, אוקיי? יש לנו הרבה מאוד אסטרטגיות, בסוף אנחנו רוצים לאתר את הנקודה הכי טובה. אז גם עכשיו בטווחים הקצרים אני יכול טיפה לרדת יותר נמוך. יפה. אנחנו כבר רואים שאחרי כל הריינג' הגדול הזה פה המסומן באדום, נפתח לנו פה ריינג' חדש, אוקיי? יש לי בעצם את התחתית הזאתי אל מול הטופ הזה הנוכחי, אוקיי? כשאני יודע שבפעם הראשונה שאני הגעתי לנקודות הנמוכות, בואו נשתמש במברשת, אוקיי? כשאני הגעתי לכאן, זאת התגובה שהתקבלה, אוקיי? בפעם הראשונה X, אוקיי? פעם ראשונה שהגעתי לפה, המחיר בעצם הצליח לרדת רק עד לכאן, אוקיי? זאת אומרת, בנקודה הזאת הקונים עדיין חזקים, אוקיי? ניסינו לעלות בפעם השנייה, ואנחנו רואים שהמוכרים דווקא באים עם יותר כוח. שימו לב לווליום. פעם ראשונה היה לי ווליום כזה, קצת יותר נמוך. עכשיו יש לי ווליום קצת יותר גבוה. זאת אומרת שהמוכרים כרגע, נכון לנקודה הזאתי, מצליחים להוריד את המחיר, אוקיי? בשלב הזה יש לי כאן את אזור התמיכה הזה, אנחנו רואים בעצם שהמחיר אבל עדיין לא שובר. זאת אומרת שעם יותר כוח מחירה הצלחנו לייצר בעצם נכון לרגע זה גבוה יותר, נמוך יותר גבוה, אוקיי? בעצם יש לי פה סוג של נזילות שנשארה פה, כי אנחנו יודעים שהאזור ביקוש שלי נמצא באזורים האלו. בואו נראה קצת לטווחים הקצרים יותר. אז יפה. אז אחרי שיש לנו פה בעצם את הריינג' הנוכחי, בואו ניתן לו גם ריינג'. אנחנו מדברים על הקו הזה, אל מול הקו הזה, ונסמן אותו בכתום, אוקיי? זה מה שנקרא אצלי בשפה הזאת המיד ריינג', אוקיי? זה האזור שאני יכול לשחק בתוך הטווח הזה, אבל אני לא יכול לדעת בוודאות מלאה אם אנחנו נפרוץ מכאן או נרד, אוקיי? יש פה הרבה גורמים משתנים. אז כמובן שלקחנו פה לונגים, היינו בדרך למעלה, יכלנו להבין שברגע שאנחנו חוצים את 59 ברמה הזאת, את כל האזור דימנד, שברגע ששתינו את כל האזור הזה, אנחנו ממשיכים. אבל ברגע ששברתי אותו בפעם השנייה למטה, זה כבר חשוד, אוקיי? כי אני מבין שיש פה כוח מוכרים גדול, אני צריך לדעת איפה הם ייכנסו בפעם השנייה. נסמן לנו פה את הבלוק הזה, אוקיי? בעצם הבלוק הזה, בגלל שהוא בצבע ירוק, אוקיי? לא בגלל שהוא בצבע ירוק, אבל
אנחנו ידענו שזאת הנקודה האחרונה, אנחנו יכולים להבין שזאת הנקודה האחרונה שבה הקונים הסכימו עדיין לקנות, אוקיי? הם ניסו, כל אזור ה-60 בעצם ניסה לדחוף את עצמו למעלה. אולי הם חשבו שאנחנו רצים ל-70, אולי הם חצו רק להגיע לפה, לפיפס הקטן למעלה, אני לא יודע. אבל אני יודע להגיד בוודאות מלאה שברגע שהגענו ל-62 קיבלנו שבירה חזקה למטה. זאת אומרת, המוכרים אפילו התגברו, אוקיי? יש לנו פה בעצם מהטופ הזה של האזור היצע עד לכאן בעצם איזושהי ירידה מתונה, אוקיי? סך הכל זאת הזווית של הירידה. אין פה לחץ אגרסיבי של המוכרים למרות הדחיפה הזאת החזקה. עכשיו, אני בסך הכל רואה פה נקודה ראשונה. בנקודה השנייה אני טיפה יותר גבוה, אוקיי? אז אני מבין שהביקוש פה ברמה הזאת הם נלחמים עליו. בואו נרד קצת לטווחים יותר קטנים כדי להבין בעצם לאן פנינו מכאן. אז בעצם אנחנו רואים פה סוג של התכנסות מסוימת, אוקיי? יש פה הרבה מלחמה, אתם רואים כל פעם שאנחנו קונים, הקונים מגיעים, מקבלים מחירה חזקה כנגד. זה בעצם הטווח דשדוש שלנו. עד שלא נפרוץ את אחד הצדדים האלה, אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות מה הולך לקרות. יש אסטרטגיות של לשחק בין קריקים, אוקיי? זאת אומרת, מהתחתית של הביקוש עד לתחתית של ההיצע, אפשר לשחק פה במנעד הזה. בשלב הנוכחי כן הייתי רוצה לראות שבירה. הייתי רוצה לראות פה את ההנזלה הזאת מתחת לאזורי ה-57-500, באמת כניסה לאזורי הביקוש, ופה באמת לבחון את מצב השוק, אוקיי? האם באמת יש לנו פה לונגים בחזרה, האם אנחנו הולכים בדרך חזרה למטה. עכשיו אני יכול לשלב את הגל הזה עם עוד קצת אינדיקטורים, אוקיי? אז יש לי פה את מתנד הפיבונאצ'י, אוקיי? המתנד הזה בעצם מסמן לי 3 רמות, אוקיי? שהם בעצם גם מסקאלה של 0 ל-100, יש פה מספרים מעל קו ה-1, מ-0 ל-1, כשהרמה הכי חזקה שלנו היא 0.38, זאת אומרת שיש עדיין 62% קונים שמסכימים לדחוף את המחיר. כל עוד אני נבלם על הרמה הזאת, השוק חזק, אוקיי? בנקודות האלו, אלו נקודות טובות לאסטרטגיה, בהנחה ואנחנו פורצים קדימה, אוקיי? כמובן שצריך לתזמן את זה ולמצוא את הנקודה הנכונה שבה אנחנו רוצים להצטרף. אז זאת הרמה הראשונה. יש לנו פה עוד 2 רמות, אנחנו רואים ששתי הרמות האלו בעצם נכנסות לנו בתוך אזור הביקוש, ורק בגלל זה אני כרגע עוד ממתין, אוקיי? אני כן הייתי רוצה לראות את הכניסה הנוספת לאזורים האלו. יש לנו פה גם FVG, יש לנו עוד כמה סממנים שמעידים לי על ההיתכנות לכניסה לאזור הזה, אוקיי? אני יודע שבכניסה פה אני הייתי רוצה לבדוק מה יקרה. ולכן בשלב הזה אנחנו לא נפעל. מה שכן, יש לי פה בטווחים קצת יותר קטנים, יש לי כאן עכשיו את הבלוק הזה, שהוא בעצם האזור היצע האחרון, הקטן, אזור היצע קטן, שבעצם אם אני יצליח להבין שאנחנו נכשלים בו, כן הייתי רוצה לקחת שורט להמשכיות, עד לאן? שלב, יעד ראשון יהיה לאזורי ה-57-500, לבחון את התגובה, ומשם גם לאזורי ה-56-400 ול-55. שוב, האזור הזה גם בגלל שהוא אזור היצע כל כך קטן, ויש לי פה הרבה מאוד נזילויות, יש פה הרבה מאוד כסף שהצטרף בעצם לשורטים, יש פה אפשרות עדיין להוציא אותם ולהיכנס מחדש, אוקיי? צריך להבין שהגרף הוא ליניארי והוא יכול פשוט לעשות את זה, לרדת לכאן, לנסות לעלות למעלה, ואז אולי גם לרדת, ויכול לפרוץ מכאן חזק פתאום אם נקבל פה ווליום ותגובה שתתאים בריטסט, אולי אפילו נשקול את הלונגים. אז כשאני מבין שאני צריך להמתין, אנחנו ממתינים. אז זה לגבי הביטקוין. אנחנו נעשה את זה פשוט. הנקודות הרלוונטיות הם או אזורי הביקוש או אזורי ההיצע, או ביציאה מאחד מהריינג'ים הכתומים האלו. כשאנחנו קרובים ללמטה, אני אעדיף רגע לקבל את היציאה לכאן, לאזור הזה, זאת האסטרטגיה שלי. אני אעדיף רגע לקבל את היציאה לאזור הזה, לראות אולי אם המחיר מצליח לחזור ולהצטרף ללמעלה,
נצטרף, אם המחיר ישבור ללמטה, אנחנו נצטרף ללמטה. אז זה בשלב הזה, בטווחים הקצרים, זה לגבי הביטקוין. בואו נעבור רגע לאיתריום. אני אעשה את זה קצר, כי אנחנו בסך הכל מבינים. אוקיי, איתריום בשונה מהביט קצת יותר חזק, רק בגלל שהוא הגיע קצת יותר נמוך. זאת אומרת, כשאנחנו דיברנו על אזורים שרצינו להגיע לאזורי 2400, אוקיי? לא ציפיתי בהכרח שנקבל 2086, כן? זאת אומרת שהיה שם מלא כוח מחירה וגם מלא קונים שהסכימו לקנות במחירים הנמוכים. יש פה מי שנכנס ב-2086, מושלם. כנראה שאף אחד לא יוכל לצפות את זה, ואף אחד גם לא יוכל לתפוס את זה חוץ מאותו שחקן מורכב שמגיע עם מלא כסף. מי זה השחקן הזה? זה בעצם מי שמחר פה למעלה. השחקן הזה שזורק את השוק בכזאת חדות וזורק פה ווליום. בוא נבין רגע את הווליום. הווליום פה, אוקיי, יש לנו פה ווליום בזריקות האלו של 5.4 מיליון דולר או יותר 5.4 מיליון דולר בשעה, סליחה, ביום. רגע, בואו נבדוק את זה. 5.4 מיליון כפול, אנחנו מדברים על ממוצע נגיד של 2,500, אנחנו מדברים על כפול מיליון, כל זה כפול מיליון, אנחנו מדברים על, אני אפילו לא יודע להגיד את המספר הזה, סבבה? יש פה 13 טריליון, אוקיי? הרבה כסף שזז, סבבה? אנחנו כשחקנים פשוטים לא באמת יכולים להזיז את זה. יכול להיות שאני טועה פה גם על החישוב שלי, אני צריך לוודא את זה, אבל לא משנה, אנחנו מבינים שהווליום פה הרבה יותר חריג מכל מה שקרה לפני, בסדר? יש לנו פה כוח קנייה נורא חזק שהגיע מלמטה, וכרגע אנחנו עוד לא מוכיחים שאנחנו רוצים באמת לטפס למעלה, אוקיי? הנקודה הזאת יפה, יש פה קצת פומו, זהו חבר'ה, אנחנו חוזרים למעלה, עליות, זהו, מי שלא קנה את הדיפ, נגמר הסיפור. לא יודע, אנחנו סוחרים שלב שלב צעד צעד, ובשביל זה אנחנו בכל נקודה חכמה אנחנו בעצם מגיבים קצת, אוקיי? יש משהו שנקרא, למי שסוחר בספוט או משקיע, יש משהו שנקרא DCA, אוקיי? Dollar Cost Average. זאת אומרת שבכל פעם שהמחיר יורד אני מוכן לקנות קצת, אוקיי? אני מוכן לקנות קצת ובעצם אני עושה מיצוע. זאת אומרת, אותו דבר גם בעליות, כן? אבל כל פעם שהמחיר קצת ירד, אני מוכן לקנות. אם הוא ירד בעוד פעימה אחת, אני אוסיף עוד קצת. המטרה שלי היא כל פעם שהמחיר יורד, לקנות קצת יותר נמוך, וקצת יותר נמוך, וקצת יותר נמוך. בנקודה חכמה כמובן, צריך לדעת לעשות את זה חכם. אני לא קונה ומפזר את כל הכסף שלי כי השוק נפל. אני לא יודע, אין לי את הוודאות לדעת שהשוק לא הולך להתרסק עכשיו, סבבה? אנחנו במחיר של 2,600, אני לא אגיד לכם שאנחנו נשאיר את זה ככה, אוקיי? אז זה מה שנקרא Dollar Cost Average, למי שרוצה אני יכול להרחיב לו בפרטי בהמשך. אז איתריום גרף יומי, אנחנו כרגע באזורי 2,620, אנחנו רואים פה שבאמת לא הצלחנו לעלות כרגע, לנצל את המומנט הזה ולהיכנס לאזורי 2,850. כן, אנחנו הגענו לאזורים רלוונטיים, יש לנו פה את כל האזור היצע הזה, שכרגע לא הצליח להיבלם. בואו נראה בטווחים קצת יותר קצרים. אוקיי, כמו שאמרנו, יש לנו פה, שימו לב לבלוק הקטן הזה, אוקיי? נר כזה קטן, של פלוס כזה קטן, זאת אומרת, הייתה בו הסכמה של הקונים והמוכרים בנקודה הזאת, בלי הרבה ווליום. אחריו התחלנו לקבל את השבירות, זאת השבירה הראשונה, אוקיי? והווליום, הווליום הגדול, התחיל, שהיה לנו שבירה מ-2,924 עד אזורי 2,620, לא יותר מדי מאמץ. ברגע ששברנו את 2,700, אוקיי, קיבלנו הרבה מאוד ווליום, אוקיי? הווליום הזה הגיע גם מקונים וגם ממוכרים. זה, אם אנחנו נרד בטווחים הקטנים, אנחנו תכף נראה בעצם את המלחמה שהייתה שם. אז אני מבין שבנקודות האל, פה בעצם, באזורי 2,700, היה מאוד שווה להם למכור. אוקיי? ובגלל זה אנחנו גם רואים את הניסיונות כניסה האלו למעלה, אבל בגלל שיש פה תעתוע, אנחנו עוד לא יודעים בוודאות שהם סיימו למכור את הסחורה שלהם, כי בסוף הם זרקו פה בנר אחד 15% באיתריום, זה הרבה מאוד כסף שנזרק. אי אפשר לעשות את זה במכה אחת,
אוקיי? כי אם אתה תזרוק במכה אחת, אתה פשוט משנה את המחיר של הממוצע שלך. אז אם יש לו אינטרס למכור בגבוהים, הסוחר החכם, או איך קוראים לזה? השחקן המורכב בעצם ינסה להחזיר את הרמה למחיר שבה הוא יהיה מוכן לפזר עוד פעם את הסחורה שלו בהנחה, והוא רוצה רק לפזר. אוקיי, בואו נרד פה לטווחים קצת יותר קצרים. גרף 6 שעות, אנחנו עדיין מקבלים את אותה אינדיקציה. הנה, זה היה הנר האחרון שהביא לנו את הרבה מאוד ווליום. אנחנו נשנה את זה מכאן, אוקיי, כי זה כבר פחות רלוונטי. אבל שימו לב איזה יופי. הפתיל הזה זה האזור היצע האחרון שנשאר לנו. אני יכול לראות שגם מילאנו אותו וגם הוצאנו קצת מעל למקרה שמישהו שם שם את הסטופ, ובעצם אנחנו מקבלים את הירידות האלו בחזרה. אוקיי? אז גם פה אנחנו ניקח פה רגע את הפיבונאצ'י כדי להבין באמת כל גל מתוקן, כל גל תקין עובד עם המספרים האלו. סבבה? יש לנו את השלוש רמות 0.38, 0.5, 0.618. כדי שגל יהיה תקין אני חייב לקבל איזושהי ודאות ואינדיקציה שהגל באמת תקין, ולא סתם קונים את המחיר ומתפוצצים כלפי מעלה, כי ככל שנעלה יותר מהר ויותר חזק, ככה הנפילה תהיה יותר כואבת. אז בסך הכל אני רוצה שהגל ייצר תיקון בריא, אוקיי? אז יש לנו פה את הגל הראשון, אנחנו יכולים לראות גם, הנה בואו נמתח רק על הגל הזה. אם אני לוקח אותו פה, אני יכול לראות שהגענו לאזורי 0.5. 0.5 זאת נקודה חזקה, אוקיי? 50% קונים, 50% מוכרים. סך הכל בנקודה הזאת קיבלנו את ההסכמה בנקודה הזאת, ומשם דחפנו למעלה. יש לנו פה את הגל הזה. אנחנו עוד פעם, שימו לב איך הנקודה הנמוכה ביותר של הגל הזה משתלבת לי בעצם עם הנקודה העליונה ביותר של הגל הראשון, אוקיי? בגלל זה אזור ה-2500 הוא הנקודת מבחן הבאה שלנו. אני מדבר על הבלוק הזה. כן הייתי רוצה לראות את איתריום יורד לאזורי 2480, אוקיי? לשלב ראשון. זה האזור המסומן באדום. זה יהיה אזור הביקוש הבא. לבחינה, אוקיי? אני כרגע לא יכול לדעת, אנחנו לא באמת יכולים לדעת שזה הולך להיות הנמוך של כל הזמנים ומכאן אנחנו נעלה. אני לא יכול לדעת. אני רק יכול לדעת שבנקודה הזאת, אם אני אזהה בטווחים הקצרים שיש יותר ביקוש מהיצע, אני אבחר לפעול ללונג. אם אני אראה שיש יותר היצע מביקוש, אנחנו נפעל לשורט, אוקיי? יש לנו עוד אזורים נמוכים, תמיד אפשר לרדת, אוקיי? אז כל דבר הוא צעד צעד, שלב שלב. ובואו נראה קצת לטווחים יותר קצרים וניכנס קצת לאינטרדיי שלנו. יפה. אז סך הכל אנחנו רואים פה גם את ההתכנסות הזאת. הנזלנו פעם אחת למטה, פעם אחת מלמעלה, ניסינו להיכנס לכאן. אם אני אקח פה איזושהי מודליזציה של וייקוף, אני יכול להבין שיש לי פה איזשהו LPS, אוקיי? יש לי פה בעצם קו תמיכה, נציין אותו בערך ככה, אוקיי? זאת בעצם התעלה שלי, היא לא הכי יפה שיש, אוקיי? אנחנו בסך הכל רואים שיש קצת דחיקה של המוכרים. להגיד לכם שהתבנית הזאת היא דובית, כן, אני עוד לא יודע לאמוד, אנחנו נצטרך להמתין. אז בשלב הזה לפי 4 שעתי אנחנו מבינים שאנחנו כל עוד ככה אני אגיד לכם את זה, כל עוד אנחנו לא מצליחים להתרומם מעל אזורי 2670, אני כן חושב שפנינו כלפי מטה. יכול להיות מאוד שגם ננסה להגיע לאזורי ה-2700 בחזרה. אני קצת סקפטי כרגע, כי אם נגיע לאזורי 2700 בחזרה, כן הייתי רוצה לראות עוד יציאה למעלה, מה שכרגע לפי הביקוש וההיצע שלי לא מסתמן לי, למרות שכל פעם שעליתי פה ירדתי יותר נמוך. בפעם השנייה הגעתי יותר נמוך וירדתי יותר גבוה, אבל מכאן פרצתי. זאת אומרת שבנקודה הזאת היו לי יותר קונים ממוכרים, כי הצלחנו לדחוף את המחיר למעלה. אני רוצה לבדוק את זה עוד פעם. אם פה בדקתי פעם ראשונה ופה בדקתי פעם שנייה, אני מבין שיש כאן איזשהו חוסר איזון בטווח הזה, ולכן זה הטווח שלי כרגע. תכף אני מחלק לכם עוד קצת דברים. מהמם, יפה.
אז אני מבין שיש לי פה עכשיו גם את הריינג' הכתום, פעם אחת הנזלתי למעלה, פעם אחת באתי מלמטה. יש לי פה משחק בין קריקים, אוקיי, אפשר לשחק פה בין נזילויות. יש לנו פה את פיב 618 הפוך, כמו שאמרתי, עד לאזורי 2710, זה בהכי גבוה, כדי שהמוכרים עדיין יצליחו להשתלט על המחיר. אנחנו מבינים גם, סתכלו, אתם זוכרים, פה היה לנו הרבה מאוד ווליום 2757, תראו איזה מלחמה יפה הייתה לנו כאן. זרקנו פה $200, חזר לנו 100 בחזרה, היו פה קונים בפעם הראשונה. שברו להם את הפנים, כן? אבל בפעם הראשונה הסכימו להיבלם כאן. עד לכאן. זהו, אז זו דעתי כרגע על השוק. אני אגיד לכם מה אני באמת חושב שאנחנו צריכים רגע להמתין. יש פה הרבה מאוד תעתועים, אפשר לשחק אינטרדיי, מי שרוצה קצת לקחת לטווח יותר זמן גדול, אנחנו נצטרך לחכות לאישורים או לפריצה של 2710, 2750, או שאנחנו נמשיך לקבל פה את התיקונים האלו לרמות 2500, 2400, ואנחנו נצטרך לבחון את זה. אז זה לגבי זה. אני אשמח שתשאירו שאלות אם מעניין אתכם, אם אהבתם תעשו לייק, אם לא אהבתם תעשו דיסלייק. בסך הכל אנחנו רוצים להשתפר ולהיות יותר טובים, אז תודה רבה שהקשבתם לי ויום טוב.